שמני כזה. נו. אפשר להפעיל את זה עכשיו? מה זה מפגרים? תראו, אתם לא רואים כאילו? מה עושים עם זה? מה לא תעשה? זה טוען את מחמם? הנגד. מתי מלא כזה נסע? תראה איך אני יכול לפסק. לא, תסתכל. אתה דפוק, תראה את זה. זה בלי אש? וואו, אחי, תראה, זה נהיה אדום. זה בלי אש? אחי, זה בלי אש, זה משהו... זה בלי אש? וואי, לא תראי יוצא איזה מזה תותח איש רואים בחיים? את זה בטלפון. תדליק את זה שנייה. שימי לב. את לא רואה את זה ככה. תראי איך רואים את זה בטלפון. אין פה אש באמת? אחי, זה פשוט מחמם. בחיים אימא. משהו מפחיד, אחי. בחיים לא יהיה פה אש, אני אבדוק עם המגבת. דפוק, זה יסתדר. איך תישרף אין פה אש? תעשה ככה. ככה. נסעת. מה אתה... לא. לא היה תותח. איזה מפגר אתה לא מבין? נשרף את זה. מה אתם מפגרים? זה... למה אין אש אבל? זה לא עובד, זה מעפה. תעשה ככה, תראה. תעשה ככה. צריך להדליק את זה. תעשי ככה? אני אעשה חזק. ולגעת? כן. לא, זה לא עובד. זה כמו במחליק שאתה עושה ואז אתה מת. רוצה שנדליק את הרבה ככה? טוב. אבל זה בלי אש, את לא יכולה להכין דברים בלי אש. כן, מה זה מה, חרא? אתה האדם הקדמון? כן, בדיוק. יכול לשאול את האש? יש דבר שנקרא אש, את לא מכירה? כן, זה... תראה איך היא גם אלה. תשמעו, אתם ממש מטומטמים. רגע, תראה אחי, אני הולך לעשות טריק. התחלת לסדר. תראו. אתה מפגר. וואי, איך יוצא עשן ממך, יא מטומטם כאן. לק, אחי. בלי ידיים. אני לא יכול, אני כזה תותח. תראה, תותח, אני כאילו תראו זמן, אני חייב לסרט. זה אני, למה אתה משיקר? לך, זה לא זה אני, זה לא זה. תקל. איזה חם עכשיו. קייתי למוות, למה? איך אמרת את המילה מטומטמת ההיא? ממש אפשר לעשות כאילו ככה. במקום לידה. לידיה. לידיה. תביאו את הגיטרה. מה זאת לידיה? יש לידה. אמרתי לך, הוא עושה כזה. לידיה. לידיה. איזה רוסי, איזה רוסי. מה נדבר? אני יודעת מה אני אעשה. אני לא אומרת לידיה, דפוק. מה אני אעשה? לא, את זה אני מכיר. מה זה? זה טוסטר. שים את היד. זה זורק את הידיים. שים את היד. תסתכלו, אני אלמד אתכם, אתם פשוט בורות. בורות, תסתכלו. אלכס, זה נפתח כזה בזביש. תראו. טוב, תכבי, זה נהיה חם. וואי, זה טוב, זה עושה פה בחורף, אני בא כזה, זה... שב ככה בסרט. ככה שטות. למה? מה, אני כמו ילד מהכיתה. אלכס. אני לא מקבלות את זה שאנחנו לא כמו כולם. לפיצה. אתה מבין פיצה? תאכלו, קחו כפית, תאכלו. קחו כפית, נו. זה גם כמו של הכוש הזה. תסתכל, אחי, יש להם לך איזה גם סתם. קחו כפית, נו. מה לעשות עם כפית? תאכלו את זה. תראה איזה גנבים, גנבו את זה מהבתי קפה. תראה, יש להם פה דברים כאלה משוכללים. גם טונה, אחי, בסקר. וואו. איזה אנשים מכוערים, אני אומרת. נגן עם זה, קדימה. פגר. זה כמו של איך קוראים לה? רגע, בואו. לא, תעשה את זה שוב. בייסבול אחי, וואי. תעשה את זה שוב, אחי, אני... רגע, תראה כמו שעושים בסרטים. כן, עכשיו אני צריך לרוץ. כן, הנה, אני עושה סיבוב. בוא נלך את הבייסבול של הפריק. הוא מרביץ עם החושים. קיצר, אם אתם תראו את זה. כן. תשמעו, זה עולה לוורייטי. לאתר כי... איזה דפוק אתה. איזה דפוק אתה מפגר לגמרי. עיניו, הוא הורס לך את הבית. אלכס, תסתכל אחי, זה כמו הפנים שלך, זה כזה. מה ההבדל? זו, תסתכל אחי, תסתכל. אחי, זה רק בוט מהפנים שלך חצר. אחי, זה כשאתה מנגן גיטרה. תאכל. מה זה? איך זה נראה רקוב, לא משנה מה זה עד בכלל. זה רן הרך כזה? תאכל. פוטה מי. איך זה של הכלב, הוא מפגר! כלב תאכל. כלב תאכל. דן, עכשיו מה?
בוא אני אצלך בייסבול. רגע, הבנתי. להציל אותך, אחי. אני אראה לכם, להציל אותך, אני מרביץ למנהר אותך. כן, היא שם. המת יעליך, אני שם. קטנה, אתה לא... אוי, לא, הכלב, מסתכל עליי, אני לא תוקף. יו, העיניים שלה לבנות בזה, בהסרטה. איפה? נם, אחי. איך חוזרים לטמטום. אוי, אחי, יש פה גם קטן, תסתכל למטה. יש פה צהוב, אחי, ראית? תקשיבי, זה התעללות בבעלי חיים, יש לך פה יותר מדי, אני אקח לך קצת. לגמרי. אני אקח לך שתיים. אני מפחדת. אני אקח... אוי, איזה חמודה, מסכנה כלבה. היא תקפה אותי. מה אתה עושה? זה אני, המטומטם אותך. אל תיגע, אתה מפגר. סוקה, די! תזדס, מה אתה מטומטם? כן. די!